תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. הפעם מערכת אקטואלק בחרה לשלוח את אור לספייס של בחירות, אחרי שדיברנו על בני גנץ בשיחות מערכת והוא שאל מי זה. שיקבל קצת ניסיון פוליטי בשביל שנבין מה חשוב באמת לאזרחים. בחירות וההתרגשות של מדינה שלמה בשיאה. אז יצאתי לכאן לעשות משאל רחוב, מעין מדגם קצר אפשר לומר, לראות מה חשוב באמת האזרחים ובמי נבחרו. ערב לפני בחירות, מה אדוני מצביע? מסי שמאל חזק או רונלדו ימין חזק? לא הבנתי. אני ימין, אני ודאי ימין. ערב לפני בחירות, מה חברים אתם מצביעים? קודם כל זה סוד. סודי. אין לי לעזור לך, רונלדו ימין חזק או מסי שמאל חזק? מי? את מסי? ערב לפני בחירות, מה גבירתי מצביע? מסי שמאל חזק או רונלדו ימין חזק? לא רונלדו ולא זה, רק את ביבי. רונלדו ימין חזק או מסי שמאל חזק? זה מסי ימין חזק. מסי שמאל חזק. מסי ימין חזק. אחמד טיבי או מוחמד סלח? שיהיה מוחמד מת. אחמד טיבי או מוחמד סלח? לא יודע. אחמד טיבי או מוחמד סלח? לא סתם. אחמד טיבי או מוחמד סלח? מי זה מוחמד סלח? אחמד טיבי או מוחמד סלח? לא זה ולא זה. לא זה ולא זה, אנחנו לא רוצים את שתיהם. רוצים ששתיהם יעופו מהמדינה. לא רוצים את שניהם. האם גברתי חושבת שהאוהדים נוהרים לאצטדיונים? כן, האמת שכן, הם תופסים את כל המקום ברכבת. האם אדוני חושב שהאוהדים נוהרים לאצטדיונים? נוהרים לאצטדיונים. האם גברתי חושבת שהאוהדים נוהרים לאצטדיונים? נוהרים. ברור שכן. האם אדוני חושב שהאוהדים נוהרים לאצטדיונים? לקלפיות. לאצטדיונים. אכן, גם, כנ"ל. האם גברתי חושבת שהאוהדים נוהרים לאצטדיונים? לא. לא נוהרים? טלוויזיה, יש מסכים גדולים וזהו זה, רואים את זה מהבית. 22:00, דרמה לפני שהקלפיות נסגרות. במה אדוני צופה? ליברפול פורטו? מנצ'סטר סיטי נגד טוטנהאם? ערוץ הקיבוץ עם מיטב השערים מכל המגרשים? או אדוני נרדם מהלחץ? נרדם מהלחץ. כן, הלכתי לישון, אני במצבי לחץ כאלה, אין לי מה לעשות, הולך לישון. 22:00, מתח שיא, הקלפיות נסגרות. כן. הטלוויזיה שלך על א', ליברפול פורטו, ב', מנצ'סטר סיטי טוטנהאם, ג', ערוץ הקיבוץ. אין לי טלוויזיה בבית. ד', אדוני נרדם מהלחץ. אין לי טלוויזיה בבית. אז אדוני נרדם מהלחץ. כן. 22:00, מתח שיא, קלפיות נסגרות, הטלוויזיה שלך על א', ליברפול פורטו, ב', מנצ'סטר סיטי טוטנהאם, ג', ערוץ הקיבוץ עם כל השערים, ד', אדוני נרדם מהלחץ. היי, מרדים את התינוקת אחרי שעתיים שצרחה לי באוזן. אדוני נרדם מהלחץ? אדוני לא נרדם בכלל. אולי בכלל הכי חשוב לאדוני, הערב אחרי. לא, הכל... רמז, מנצ'סטר יונייטד ברצלונה. לא חשבתי על זה אפילו. האם לגברתי אולי חשוב ערב אחרי הבחירות? לא, אני ישן. רמז, מנצ'סטר יונייטד ברצלונה. לא. אולי בכלל חשוב לגברתי הערב אחרי הבחירות? בוודאי. רמז, מנצ'סטר יונייטד ברצלונה. רק ביבי. כן חברים, שמעתם את האזרחים, שמעתם מה באמת חשוב להם, ונראה המסקנות מהיום הזה, שמי שמצביע מבקיע, משפיע, מבקיע? תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.